טוב, אני פה עם איתי גיל, כמו שאתם יודעים, יש לו הגנת אקדח קצת אחרת מהקרב מגע המסורתי. בואו נראה ושיסביר לנו למה. אלכס, קודם כל תודה שהזמנת אותי. אז ככה, אני לפני שנים רבות, כשאני מתבונן ברבים מחבריי, וכולל אני מדבר איתכם תחילת שנות ה-80, כשהיינו לומדים השתלטות / פריקה של אקדח מאיום. 99% מהסיטואציות נעשו בזמן הדרכה, כאשר האקדח מופנה לראש או לגוף או לצדדים בתנאים סטטיים, זאת אומרת ללא שום תזוזה כלשהי, ללא גם שום התנגדות כלשהי, מה שלכאורה לדעתי לא תואם את המציאות. אני לא מכיר סיטואציה ששודד או מחבל או מישהו שמכוון נשק או מישהו שרוצה לשדוד אותך, או אם זה home invasion, מישהו פורץ לתוך בית במדינה אחרת, עומד ומכוון אקדח לראש לאורך זמן. זו הייתה הבעיה הראשונה, שהעניין הסטטי. התופעה השנייה שגרם לי לחשוב זה הביומכניקה, התנועה. לצורך העניין, אם אני מכוון לגוף של אלכס, ואלכס עושה תנועה מסורתית, זה אומר לתפוס את האקדח בצינה, להסיט הצידה, והוא באמת רוצה לתת מכה, האם האדם שמחזיק את האקדח, העבריין, הוא נשאר סטטי, הוא לא עושה כלום, הוא פשוט עומד ומחכה לקבל אגרופים. זו השאלה שנשאלה. אז אני אמרתי, טוב, תשמע, האדם השתלט לי על האקדח, הסיט את האקדח, האם יכול להיות מצב שהוא מושך את האקדח ומכה, או בועט בך, או מתרחק? נוצרו כל מיני סיטואציות שהיה לי מחלוקות לגביהן. וכשהסתכלתי על המכניקה גם כן, אם אתה תעשה עם יד שמאל, תפרוק את בדיוק. כשהוא מיישר את היד, בעצם הסוג תקיפה מפה, אני לא אומר שלא אפשרי, אבל מה מונע ממני מלהסתובב, מה מונע ממני, אפילו בלי כלום, הוא נוגע. עכשיו תראו, האקדח הוא למעשה חלק מהיד. עכשיו, מאחר ואני מתעסק דוקטור בחקר ביצועים תחת לחץ, זה המחקרים שכתבתי ופרסמתי, התחלתי לקבל הרבה מאוד תובנות כבר לפני המון שנים, עוד לפני שסיימתי את ההשכלה האקדמית, שקורה לנו ריאקציה כאשר הוא משיט יד ונוגע באקדח, וזה חלק מהיד, אני מרגיש תזוזה, והרי אין סיכוי שזה שאוחז באקדח ייתן לו את האקדח כך, לא נראה לי. ולכן ישנה ריאקציה, הוא נגע באקדח ואני, יכול להיות שאני אעשה תנועה לפצות על מנת להגן על עצמי, כאדם שלא רוצה לאבד את הנשק שלו. אגב, אני גם מסתכל מה קורה לחייל או לשוטר, מישהו ייגע לו בנשק והוא יעדיף להישאר סטטי, אני מתרשם שלא כך המצב. אז כשהוא נוגע באקדח, האם אני יכול לחמוק? האם אני יכול לעשות גם אני איזושהי תנועה? האם אני, כן? אז הוא גם ייתן, וגם אם יקבל מכה, האם המכה הזאת תהיה נוקאוט? הרי בעבר אלכס בא ועשה איזה אימון אצלי, ועבדנו עם תחמושת בשם FX Simunition, שזה למעשה אקדח אמיתי, מפרקים לו את הצינה ושמים מנגנון מכלול כחול, אוקיי, שיודעים שזה אימון, אקדח לאימון, אבק שריפה בתרמיל עצמו, והקליע הוא על הרג, הוא עשוי מסיליקון עם צבע. מדד אמיתי, האם יוצא כדור מהקנה או נפלט או בזדון? אז כשאלכס נוגע בכדור, ברוב המקרים, בום, יוצא כדור. Wait, copies, give me copies. Okay, I will, okay. What do you want? Copies. I can hear. Copies! Okay. Which pocket? Wait. Here, I think. Which pocket? Here. Okay, get it out. Okay, here we go. והפלא ופלא, אנחנו אומרים אנחנו ממש טובים בקרב מגע, אבל עדיין נפגעים. מספיק שאתה נפגע קליעה באזור האגן, כמה זמן נשאר לך? אתה תדמם, האגן יישבר, ועד שתקבל עזרה ראשונה, מי אמר שלא תקבל כדור נוסף?
זה בדיוק הבעיה, זאת אומרת שעד היום רוב האימונים נעשים עם אקדח גומי, שהם לא משקפים ביו-פידבק, האם האובייקט ממול נענש, באימון נענש, על שגיאה בביומכניקה שלו, בשפת גוף שלו, שתכף אני אדבר על זה, שזה לדעתי מרכיב מאוד מאוד חשוב, מעבר ליכולת של התנועה. עכשיו כן, נכון, אנשים אומרים לי, אני ממש מהיר, כדור למי שמבין בליסטיקה נע ב-300-330 מטר לשנייה, זאת אומרת שהפערים הם לא בדיוק הוגנים, והמחיר של תקלה או כישלון הוא מחיר מאוד כבד, וזה אומר אולי אפילו לפצוע אותנו אנושות או להיהרג. ולכן קיבלתי החלטה לעשות שינויים במכניקה, האם אני יכול להגביר את האחיזה ואת השליטה באובייקט שהוא זה שמאיים, וזה האקדח לצורך העניין בהסברים שלי. אז לקח לי זמן וחיפשתי דרכים, ואז הגעתי לכל מיני תובנות של דברים שקשורים בעצם מעולם של, למי שעסק בעולם הג'ודו או למי שעסק בעולם ההיאבקות, הוא בוודאי יוכל להזדהות עם חלק מהתנועות, ופשוט הלבשתי אותם בתוך הקרב מגע שהגרסה שלי, ובואו נסתכל. אז כשאלכס עומד, קודם כל עם האקדח ומאיים, אז אחד, אני לנסות את אלה או את אלה, אז כמו שאמרתי, אני ברגע שאני נוגע הוא מקבל תחושה, החיישן הזה של נוגעים בי או נוגעים בקצה האקדח, גורם בשבילו להילחם, ליצור מצב שהוא הולך להילחם. אופציה מספר 2, כשהוא מצמיד את האקדח אליי, אני מסית, שימו לב טוב, אני בכלל לא תוקף את האקדח, אני תוקף את שורש כף היד, אני מסית, ואני לא נשאר סטטי, כי אם אני נשאר פה סטטי, עדיין בייספס, אוקיי, רחב גבי, עובדים. זה שרירים מאוד חזקים, יותר חזקים מהיד שלי בכל מקרה, אבל מה אני עושה? אני מפצע על ידי תנועה. אז החלטתי 1, 2, צוואר, טרפציוס, בא לתוך שורש כף היד בסמוך לאקדח, לא בבייספס. ואני עושה צעד או 2 קדימה, 1 ואני נע קדימה ופורק את האקדח. שימו לב איפה אני עומד ואיפה אני נלחם. מפה אני יכול לתקוף כנשק קר, צידי, להרחיק ולתת פקודות. זה למעשה היה הרעיון, זה אחד הזוויות שהחלטתי לפתח, והיום אני אומר ככה שהרבה מאוד מרוצים מהגרסה הזו, אוקיי? זה לא אומר אני מבטל גרסאות אחרות, פשוט אני אומר לי זה באופן אישי, זה עדיף, ויש כאלה שמאמצים את זה. אז כשאלכס עושה את זה שוב, אז אני קודם כל השפת גוף שלי, אם האקדח גבוה, אני אשתדל להביא עדיין גבוה, אם האקדח נמוך, אני אשתדל להיות נמוך ובמצב של היקון, זה אומר שהידיים פתוחות, היי תשמע מה אתה רוצה, הנה הכסף שלי, ואני עושה קמופלאז', אני עושה מן, תשמע, בוא מה אתה רוצה ממני, הנה המפתחות של האוטו שלי, הנה הכסף שלי נותן לך, אני למעשה מייצר איזה דיאלוג שזה עושה סטול, זה עושה איזה משהו במוח שלו שאני בעצם כנוע, אני לא מהווה איום, ולמעשה אז אני מתפרץ אל תוך התנועה שלו. אז כשהוא כאן עם האקדח, מפה, שימו לב איך האקדח, השתלטתי על האקדח, יש לי צינה ביד, עם הקט, חובק בפנים מספר פעמים, חזק מאוד, למי שיודע לטפל, לוודא יש כדור בקנה, אם צריך להילחם, אלטרנטיבה, לא מחייב. What the fuck's going on? Hey, why are you coming into my space? That's my space. No, that's my space. You understand? No. You understand that? Jag går upp och låser. You don't understand that? Shoot you in the face. You understand that? No. Okay? No, I don't. Oh, nice. הקושי השני שהתגלה לי, ואני אעשה את זה על אלכס, שלא האמנתי אף פעם באדם שיבוא ויעמוד סטטי. וזה נראה בווידאוים של הדרכה, זה נראה נהדר, אבל יש לי מחלוקת על זה, ושימו לב לאיך אני רואה את ההתנהגות של פושע, ואני אסביר לכם את המיינדסט שלו, מה זה להיות עבריין, או שודד, או יכול להיות פחה לצורך העניין,
זה הולך להתלוות באלימות. עכשיו שימו לב, אני מחלק את זה לשני קטגוריות. בהנחת יסוד שאני רוצה להרוג מישהו, בכלל אני לא מתקרב, אין מסע ומתן, אין דיבורים, אין איומים. אני בא, בום בום, 2 כדורים והולך. כמו שיודעים, יש חבורות של עבריינים, באים עם קטנוע, מתמידים אקדח, בום, יורים, הולכים. מי שרוצה לחסל, סבירות גבוהה מאוד, לא תוכלו להתחמק מהקליע, סבירות גבוהה. גורם ההפתעה הוא מאוד מכריע, וזמן תגובה ירד קרוב לאפס. חייבים להתקיים תנאים, התנאי הוא חייב להיות איום. האדם רוצה משהו, כי אם היה רוצה להרוג, חוזרים לפרק שאמרתי לפני שנייה. היה הורג ובזה נגמר. בהנחה שזה איום, אני רוצה לאיים עליך, אני רוצה ממך משהו, אני רוצה להראות לך, אני שולט בעניינים, זה בעצם השיטה שאני מדבר עליה. שימו לב, האם אנחנו מתרגלים השתלטות על נשק כאשר האיום הוא דינמי ולא סטטי. רוב האנשים, 1, 2, והם יודעים לעשות טכניקה בתנאי מעבדה שזה מעולה. שימו לב למה אני עושה, אני נהיה קצת תוקפן, קצת אגרסיבי. שמע, בוא לפה יא חתיכת מניאק, גנבת לי כסף? לקחת לי כסף? מה? ראית שניסית לעשות תנועה ולא הצלחת, נכון? למעשה נוצר מצב כאשר אני עכשיו עושה לחץ פסיכולוגי על האובייקט, אני כאן עם האקדח, פתאום אני מתרחק. למעשה יש לי תנועה קדימה ואחורה. לא רק זה, שימו לב, יש לי גם יד. מי אמר שהיד הזו לא תהיה אקטיבית? תשמע, חתיכת כלב, שים את הידיים למטה, יא מניאק, שים את הידיים למטה, סתובב. כמו שאתם רואים, אני קצת מעלה את הכל, אני קצת נהיה יותר אגרסיבי, קצת נהיה יותר תוקפן, האיום שלי ממש נהיה אמיתי, הלחץ על הביצועים שלו גדלים, התוצאה שלו שלילית, הוא לא מצליח. רוב האנשים בזמן אמת, כאשר אני עושה את זה עם מיטב מדריכי הקרב מגע שממש תותחים, די מופתעים, במיוחד שיש כדור בקנה עם FX, עם סימוליישן, והם חוטפים כדור או 2 והם אומרים לי וואו לא ידעתי. כאן אני נכנס לעולם של חקר ביצועים, האם תחת לחץ, לא בתנאים סטרילים, אני יכול לבצע? הרי אם אתם שואלים אותי, אני כאדם שהיה לוחם בימ"מ שנים רבות, מדריך לחימה בכיר ביחידה, קרב מגע, לחימה מקרוב, נשק, גם בחיים הפרטיים זה העיסוק שלי. האם אנחנו מאמנים את עצמנו או את התלמידים לחוסן מנטלי, להגיב כשהמצב הוא קיצון ולא נוח לנו, לא תנאי מעבדה? אז אם אני עכשיו שם את האקדח לאלכס, ואלכס אני פה, ואני קורא לזה אפקט פינוקיו, אני מחזיק אקדח, ואני לא מכה אותו, אני לא חובט בו, כן, נותן, כן, לוקח, בוודאי שהוא יכול לעשות את זה. אבל לקחתי את האקדח, מה אתה מסתכל עליי? שים את הידיים למטה, בום, כדור. כשאני נהיה אגרסיבי, סתירה, דוחף, אוחז, שים את הידיים למטה, אל תזוז, האקדח קרוב אליי. מה, אתם חושבים כל הזמן הבן אדם יהיה ככה? האם זה אמיתי? אז זה המחלוקת הגדולה ביותר שיש לי, וזו הגרסה שלי. וזהו, בואו נתרגל, נעשה עשרות תרגולים ונראה איך זה יוצא מול וידאו. אוקיי, אבל תגיד לי, עשינו עכשיו, זה היה על החלק הזה, ואם האקדח בצד השני, מה אנחנו עושים? תראה, בעיקרון, אם אני עכשיו, בוא נאמר ככה, יש לי 2 אלטרנטיבות. האחד, תמיד, אם, אתה יודע מה, לצורך העניין, נגיד, אתה אפילו נמצא בזווית אליי, נכון, תמיד זו הדרך הקצרה, אבל כשאתה מתחיל לנוע במרחב, ואני, תשמע, מה מונע ממני, שים לב טוב מה אני אומר, וזה חשוב, אני יכול לבוא לכאן. זה יוצר ריאקציה, אתה לוקח. שים לב אבל מה אני עושה. כאשר אני מפה, אני מלמעלה, אני מתרומם, ואני תוקף את שורש כף היד,
זה תזוזה אחת, עכשיו תמשוך את היד, עדיין לא הגעתי למקסימום של היכולות, אוקיי? כי אתה עדיין, יש לך תנועה, התנועה הזאת תהרוג אותי. אבל כשאני מתפרץ קדימה, ואני עם המרפק בפנים, הרגשת את החבטה של המרפק בפנים, ממש, שיפגע בצלעות, בבית חזה, זה בכלל לא משנה לי, בואו נסתובב רגע, אני אעשה, תשמע, יש לי פה. זה בעצם מונע, אני שם לך את העצם של האמש שלי בתוך הבייספס שלך, ולמעשה הביומכניקה שלך נעצר. האינסטינקט הראשון שלך יהיה בוודאי לנסות למשוך את האקדח. אני לא אתן בזמן הזה, המוח שלי עדיין פועל, אני מגיע עם שורש כף היד מלמטה, והופ, פורק את האקדח מפה. עכשיו, זה נכון, יבואו אנשים יגידו לי, אני עושה את זה, ואתה תחבוט בי, זה בסדר. אני מעדיף עין כחולה ופנס ואף שבור מאשר שני קליעים בחזה. אז למעשה המחיר, הקוסט, עדיין הטכניקה הזו יותר טובה להטיל אם אני רק עושה זה, או אני רק מנסה זה, או גם מנסה, אפשר לעשות ניסיונות. כל מי שיבוא לפה נעשה ניסוי, אני נוגע בשורש כף היד, אדם מושך את האקדח, נוגע בקנה, תשמע, זה כמעט בלתי אפשרי שיהיה מגע בלי שתהיה תגובה. action reaction, ככה אני מסתכל על זה. אבל מה? כשאתה מצביע עליי עם האקדח ואני פורץ לפה, הופ. תראה איפה אני נמצא. מכה, דוחף, מתרחק, מתחיל לעבוד. ולמעשה אני מקטין את רמת הסיכוי, כי למעשה מה קורה לנו? האובייקט שהוא רוצה להיות עוין אליך, יש לו אלטרנטיבה, או להיות רחוק מאוד, או להיות קרוב. כל אדם שמתאמן בסוף צריך לקבל את ההחלטה באיזה טווח טוב לו לפעול. זה מה השכל אומר לי. כשאתה רחוק, אתה שואל אדם נורמטיבי, שים יד, אתה שואל אדם נורמטיבי, האם זה טווח שאני שווה לי לנסות? מה אתה אומר על התשובה? עדיף שלא, נכון? זאת אומרת, עכשיו תתקרב, בדיוק כשאתה מתחיל להתקרב, מאיים עליי, בדיוק כשאתה נע קדימה בביומכניקה שלך, אני פורץ קדימה, אני משתלב בתוך התנועה. אני לא הולך, למה להתרחק? עכשיו נכון, יבואו יגידו לי אני מוריד ואני מכה, עדיין. תראה, קורים דברים שזה אדרנלין, יש סמים ויש אלכוהול. אני מתקשה להאמין, אני לא אומר בלתי אפשרי, אני מתקשה להאמין שאנחנו בזמן לחץ, כאשר יש ממש סכנת חיים, אקדח בפנים עם כדור בקנה, שאתה עושה תנועה ואתה תתן את האגרוף הראשון או השני, הוא לא יעשה כלום ואתה תשיג נוקאוט בקרב. זאת אומרת, נתת לו מכה והוא נופל וחדל. גם הוא נופל, לא יכול לדעת לפלוט כדור לכיוון. זה בדיוק העניין. אז אני בא ואומר שכאילו, כשאני מסתכל על עלות מול תועלת, על רמת הסיכון, ההחלטה שלי היא לנסות לגרום לכשל ביומכני. זאת אומרת, אתה כאן, אני הולך, אתה מתחיל למשוך, אבל הראש שלי כבר כאן. וכשהראש שלי כבר כאן, עם המשקל של 70 וכמה קילו שלי על שורש כף היד, אז הנה, הנה, סתכל איפה שוב אני נמצא. ואז אני יכול לתקוף, להרביץ, יכול להגיע להכרעה על הרצפה, יכול לבצע מעצר, יכול לעשות המון דברים. למעשה יש לי די יכולת אקטיבית ליזום. אז זה בעצם הרעיון שלי. יש לך איזה שאלות, משהו? לא, אם זה לראש, מה אנחנו עושים? הראש למעשה לא המצאתי שום דבר חדש, עשיתי שינוי קטן במכניקה, והיא הייתה כאשר אתה מכוון עליי לראש, וככה אני למדתי לפני המון שנים, היה כפיפה, אשכים ולהוציא. אבל שוב הגעתי לאותו תובנה שאני נוגע באקדח ואתה מושך. למעשה החלל שצריך היה למלא אותו כשאתה מרסם לרועה זה לנוע קדימה. זאת אומרת בעצם אני לא עשיתי כלום למעט להתפרץ קדימה. כשאתה מכוון, עכשיו שוב אם האקדח רחוק כלום, אבל אני תשמע. עכשיו עם הקנה אני גם פוגע בסטרנום, מרגיש נכון שזה מאוד כואב, ואז אני יכול לרסק פנים, אני יכול להכות מגל מהצד,
אוקיי? לא מצליח. מה שקורה, כאשר האקדח ישר, ואני לא משנה את מבנה הפרק, אני פה, ואני נוגע, ואתה מתחיל למשוך, שים לב, אתה נופל לתוך הקנה, חוטף. ועשינו את זה עם סימוליישן, זה בדוק. אבל כשאני מרים ואני קודם כל אני יוצא מקו אש, אני מקווה שכולם עושים את זה, אני מאמין גם כך. אבל כשאני בראש, ואני פה, ואני מתחיל עכשיו, תראה איזה יופי. שום כוח בעולם, אתה לא יכול להתגבר, תראה, שורש כף היד שלך ממש מעוות. אתה עכשיו רוצה לתת בעיטה ולהשתלט, שפיץ לאשכים, קדימה. כל מה שבנוסף, אחרי שיש שליטה באובייקט שבא להרוג אותך. אז למעשה אם אני הולך למכניקה שוב ממש בפשטות, לדעתי כל מה שאוחז ללא שליטה במכניקה של האקדח קדימה אחורה, סיכויים קלושים יותר. סיכויים גדולים יותר כאשר הוא מכוון ואני מסיט, אני נכנס לתוך הגוף, קו אש, מחוץ לגוף שלי, טרפציוס, שריר מאוד מאוד חזק, בסמוך לשורש כף היד, מפריע ואני מתחיל לנוע. אני לא נשאר סטטי, כי סטטי זה אומר היד הזאת תתקוף. אז לכן אני מונע את זה. אותו דבר, שזה בצד, אני בא הצידה אפ, והמפרק מרפק שלי נכנס לתוך בייספס, אני לא נשאר פה לזמן ארוך, אני לא נשאר לזמן ממושך, זה, תנסה למשוך, מאוד מאוד קשה, נכון? והופה, הנה, אתה רואה? בדיוק. עכשיו שוב, אוקיי, שוב, ואז שוב אני יכול להשתלט על האובייקט. אוקיי? אז זה פחות או יותר מסכם. יש עוד כמה ניואנסים וזוויות שאני מתעסק, אבל נשמור אותם לפעם אחרת. שימו לייקים, נרשמו לערוץ קנ"ט, תרשמו תגובות מה אתם חושבים על זה, ותודה לכם ותודה כמובן לאיתי גיל. תודה כולם, ביי.